אוקיי, המטרתי לדבר בקצרה על פוליקוליטיס, דלקת של הפוליקל של השיער, דלקת של זקיק השערה, זה פוליקוליטיס, מוויקי אם. אתם יכולים לראות את זה פה, באזור הזקיק של השערה, נהיה דלקת, נהיה איזה אזור שנראה קצת כמו אבססון קטן ומסביב קצת אדום, זה יכול להיות קצת לא נעים. דלקת של זקיק השערה, ככה מתחיל וויקי אם ואומר, ממה זה נגרם? מזיהום, טראומה או משהו כזה. שיכול לגרום לדלקת באזור. בדרך כלל רואים איזה פאפול, איזה פוסטול, או ריתם הבייס, או מה שאתם רואים פה יותר ברור, שזה יש לנו איזה בסיס הריתמטוטי, ועל זה איזשהו פאפולה או פסטולה, או מה שאני אגיד כזה ככה. זה סביב זקיק השערה, וזה יכול להיות קצת לא נעים, קצת מגרד ודברים כאלה. זה המאפיינים הקליניים של פוליקוליטיס, דלקת של זקיק השערה. הבחנה קלינית, וטיפול תלוי עד כמה אנחנו עמוקים. אם זה משהו סופרפישיאלי, שטחי, אז אפשר להסתפק באיזה סבונים אנטי-בקטריאליים, היגיינה טובה וקומפרסים חמים. אבל אם זה עמוק, אז אנחנו גם נצטרך לעשות incision, לנקז את הסוג של האבצס הזה, אם אני יכול לקרוא לזה אבצס, ואנטיביוטיקות לחסות מה? לחסות את סטאף שהוא הכי שכיח בעור, ולחסות מרסה. מטיצל רזיסטנס סטאף ארוס, כלומר את הסטאף היותר עמיד. אז מבדילים בטיפול בין אם זה עמוק או בין אם זה שטחי, וזה בעצם מסתיים, אם זה מסתיים, זה היה די קצר, דלקת של זקיק השערה, פוליקוליטיס, יכול להיות מטראומה וזיהום, קצת לא נעים, הבחנה קלינית וטיפול בהתאם אם זה שטחי, שמרני, עמוק, ניקוז עם אנטיביוטיקה למרסה. כן, אני מניח... תודה רבה לכם, זה היה פוליקוליטיס מיקי אם, אם יש תיקונים מהאות תוספות וכסה לכתוב, דלקת זקיק השערה וזה הכל.